Mohan. No cover. Pinciati. Ah, mi tutto. No, li vale, ma salito. Valti da kill. Dead. תשמע, אני לא רואה אף אחד, אבל הפנטום שוט סקראב אחי יכול לבוא כל רגע. נחתתי על סקארל. נייס. ממתי סקארל? ממתי סקארל עושה ספאון עם מחסנית אחת? תמיד עושה עם שלוש, לא? עושה אילומינטי הזה, כן. הנשק שנחתתי עם הכי הרבה. או, הזון מספיק בשביל ברידג' קאמפ. אה, יפה. סירה. איפה? תחתנו. נייס. לאן היא הולכת? תחפש אותה, תחפש אותה. הצד השני של הגשר אחי. כן. סאקס. כן, let's go. רוצה ללונט? לאן? יאללה בוא. אני צריך למצוא איזשהו. סבבה, הנה זה. אני רואה יריות, בלוט השני. צוד, צוד, צוד. מיקרו אוזי, מישהו היה פה. הם שם מקדימה. בוא נוריד אותם. בשטח פתוח, אל תירק. בייץ, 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 בייץ. איזה עץ? זה לא יקבל אחת למוח. איפה יש עוד אנשים? לא יודע, פישהו פתח אותי. איזה עץ? הם בבתים פשוט, איפשהו שם באזור. כן, זה מה שפרדתי, שהדלקת אותם ואנחנו בשטח פתוח. אני עושה גוף מימין קטן. לא, לא, אל תרוץ ככה, אחי. לא, לא, לא. אל תדאג. יש מישהו, יש מישהו בנוף! על הגבעה! ועל האבן! אוקיי, אני רואה. נוקאוט. נוקאוט. חבר שלו שם עובד. פוש. אני בא עם האוטו, אני בא עם האוטו. תבוא. בטח רצה לעשות לנו זה. זה גלב, תתחבא, תתחבא גלב. יש שם מלא אנשים זהר. All dead? באמת? נייס. שמע אחי, הצלת לי את התחת, פגעתי בו קצת יריות. יש עדיין אנשים בבתים, אז תיזהר. קח כדורי 8, קח את הכדורי 7 אם אתה צריך לעשות. אוי, מישהו! מת. איפה זה? אתה יודע, יש אנשים בבתים, אז בוא, הופה, הנה מישהו עם UZ. הולך לדרופ השני. כן, הולך לדרופ, הולך לדרופ בגבעה. חכה. תתקמפר, חכה, חכה שהוא יעצור. שהוא יצא. עשה פייר באחד. מוכן? לא קרה. פינצ'רתי. מה, הוא מטומטם? לא, אני נגמר לי המחסנית. קיבלתי את הקיל. דד. חכה לו עכשיו. כן, השני עכשיו אין לו מה לעשות. נוסע. אחי, אני לא גלגל, אני פיצ'רתי את הגלגל. כן, הרבה. אני לוקח את האוטו, אני הולך להביא את הגילי. עזוב, עזוב. כן, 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 לך את הגילי. אני אסע איתך? אני אסע איתך. בוא. כמה אקסלים יש לך? קח לי הרבה אקסלים, אחי, זרקתי פה הרבה אקסלים. מלך, תודה. אנחנו צריכים לעוף פה. צריך לעוף. אדרנלין, היה אדרנלין סחין שפשוט לא הרמת אותו? כן, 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 אמרתי אני אקח את הגיל לסות, אני לא אקח לך את זה. בסדר, שטויות. אחי, יש לי, יש לך כמה פילס ואקסלים יש לך. רגע, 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 אני צריך צ'יל, שנייה, רגע צריך צ'יל.
יש לי 7, יש לי 7 אקסלים, 1 פיל, 10 בנדג'ס. יש לך פירסט איידס? יש לך פירסט איידס? יש לי אחד, אחד אחי. אה, סבבה. בוא נעופים פה. בוא נעופים פה, מהר. איפה הזון? פוצ'ינקי בלג. בוא לבית הטקטי בפוצ'ינקי. בוא לבית הטקטי ישר. בוא, סבבה, תצא מניע. הולי שיט. יאללה, בוא, סבבה. תעצור פה. תעצור, תעצור. על הגבול. ימין, ימין, ימין. בוא, אבנים, בוא, אבנים. בסאוף. כן, אני רואה. בלעד, אני לא חוזר כלום. פגעתי בו, איך הוא לא מת? מת, נוקט אאוט. מת. הרגתי אותו. הרגתי אותו. הנה חבר שלו. איפה? באותו מקום, מיטה בעץ אחד קדימה. חולצה לבנה. ז'קט כחול, ז'ה... וסטרמה 2. אני רואה. זה רק פלאש? עוד דפוק. אני יודע שהפלאש עם זה היה עובר הייתו. שגרות למעלה בגיעו החול שיט. כן. זה כן, אני מפחיד אותו עכשיו, כן. תסתכל שנייה לגבעה. תסתכל עליך. איך הוא לא מת מזה? תחיה, תחיה. שגרת, יש שגרת בסאף ווסט בסאמק. איפה הוא זז מה? הוא זז לאנשהו? הוא התקדם? אנחנו לא בזון, אנחנו לא בזון. אני הולך להקים... זרקו עליי פלאק. זרקו עלינו סמוק, אחי. כן. זרקו לפה את הסמוק. כן, ראיתי. נכנסתי לתוך הסמוק הזה. נראה, אני דופק. אני דופק אקסל אחד. אפילו שתיים, יש לנו 7 אקסלים. אני דופק 2 אקסלים עכשיו. אנחנו צריכים את האדרנלין הזה. עד שאני אקסטנדד ל-SKS. יש שם מישהו בווסט. רץ מתחת לגבעה, מהווסט לנורף ווסט. בוא ניקח את הג'י וניסה. כן. סלט, תעלי מהר, תעלי מהר. אוו מיי גאד, אחי. בעץ, בעץ, בווסט. עושה לנו פלנק. חבר שלו עושה לנו פלנק מימין. אני רואה את זה, את זה, את זה, הוא בא... מלך? חבר שלו מגיע, הוא רץ אליו. חבר שלו רץ אליו. אני יודע, אני צריך להחיות אותך. טוב, טוב אתה. הרגו אותו. כי שני קילים. הרגו אותו, שקט. יש שם עוד מישהו, הנה, יש שם עוד מישהו מגיע. תחבא, תחיה. אל תזוז, אל תזוז, אל תזוז. ארבע קילים, let's go. מצ, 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 מצ. אחי, לאוף. אני גו. נייס אחי, נייס פיישנס. למה לא לקחנו את הרכב? לא יודע, אתה רוצה לקחת אותו? לא יודע. כן, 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 אני אביא אותו. תביא אותו, תביא אותו. אוח אחי, אני פה על סופר בוסט אחי, אני בוסט מלא, יש לי חמש אנרג'י ארבע פיינס. וואי, החיים יורדים מהר. כן, נעצור את האחי. בוא תעלה, בוא תהיה מוכן. תעלה. זה היה עם אנשים טיפה בשמאלה. שמור ימינה. שמור ימינה. תעצור. אז תעצור פה, תעצור. אני רץ פה לאבן. לא, יש פה מישהו בעץ. מישהו בעץ פה. פאק, מה, אליי, שתי אנשים. הם רצים אליך, תחי מהר. הם עושים בילות. פאק אחי.
the hip fire. I touched them. Opa! Double hip fire. Nice, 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 nice. מחר אני בבקום. לב, עכשיו שושומן. בבית, אחי, תתכופף, תתכפר, אחי. תשכב. מסתמר אותך. הוא יראה אותך. אתה משך תשומת לב, תשכח שיש עוד אנשים. אחי, רואים אותך. אחי, איך הוא לא מת? הורדת לו את הקסדה, אחי. אל תראה ויזיבל, יש לך מספיק דברים. צריך לרוץ לזון אבל. יפ. הופה, יורים עליו. סבבה, אחד בווסט. אתה ממשיך. נשחל בזווית, כן. מחפש אותו, אני מחפש אותו. תתרכז בלשחל, אני מחפש אותו. הנה, אני רואה אותו, בצד השמאל של הבית שם. יש פלאשים. כן, אוי. תיכנס לזון, אחי, תמשיך לשחל. או, שיט. עכשיו יש לך כביש, אחי. חוץ לעצים שם. אחי, אתה יכול להיכנס לזון. הם שניים. צריכים לבוא אליך. שים את זה. אני לא מת זה בעצם. יפ. שים גם איזה פרסט אגב יש לך. שים עוד אקסל, כן. כן. שיט, אני צריך לבוא אליהם. אה, זה תמיד ככה. וגם שניים, זה פאקינג לא פייר. כי זה נסגר על כמה יותר אנשים בסוף. יופ, תביאו מה התקפץ לי התחתונים. כמה שלך יוצא מהשיח את זה. הנה. תוציא את הרפא. נייס, נשאיר אותו ככה. חבר שלו מולך. בוא טיפה לצד כי הוא זוכר את המקום שלך. נייס! אוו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 ו
חמש. חמש כאילו, 14, נייס. איזה מצונם. יא בוי!